יכול לראות אותי, הוא לא יכול לראות שאני קיימת, הוא לא יכול לדעת שום דבר. הוא מגיע לכאן, נעמד פה, ומכאן, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. כן, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה פה? מה אתה רוצה? לך מפה! נבלה! היא שואלת אם הכל בסדר, הזונה הזאת. הזונה הזאת שואלת אם הכל בסדר. בוקר טוב, הוא אומר לי. הנה עוד חבר יש לי כאן, אמא שלו זונה הזקן. הנה אני רואה בתיבות הדואר. הוא חילק. וגם הדואר שלי. הנה יקרה. זאת החוברת שהוא היה איתה. אוקיי?